אמן. יהיה שמי רבה מברך לעולם ולעל מיה יתברך וישתבח את האב ויתאמר ויתנשא ויתהדר ויתעלה ויתהלל שמי לקודשה ברכו לעילא מכל ברכתה שירתה וחמתה לעולם. טוב, לא שמתי לב. טוב, מוריי ורבותיי, ביקשו כמה אנשים שנדבר בנושא של מה יש למרוקאים מהאורז, כן? בפסח. מה הם רוצים מהאורז הזה? אנחנו יודעים שיש מנהג אצל הרבה מאוד מרוקאים לא לאכול אורז בכלל, בימי הפסח. יש רבי יוחנן בן נורי, אמר בתלמוד שאורז הוא אחד מששת מיני דגן, כן? הוא המין השישי וחייב על חימוצו כרת ויוצאים בו זה. אבל אין הלכה כרבי יוחנן בן נורי. יש לנו הלכה רק כמה? 5 מיני דגן, לא 6 מיני דגן. אז האורז הוא לא חמץ. אז למה המרוקאים, חלקם לפחות, החליטו לא לאכול אורז? מוריי ורבותיי, הכל מתחיל לפני 300 שנה. לפני 300 שנה יש עיר במרוקו ששמה טיטואן, כן? טיטואן, על שם זה טיטואני, כן? הם באו מטיטואן. טיטואן נמצאת בצפון מרוקו, למעלה, במרוקו הספרדית. שם היא נמצאת, והיה שם יהודי יקר, ושמו בישראל, הצעיר אברהם בן מוסא. אותם יהודים בטיטואן לא היו אוכלים אורז בפסח. הלך אותו צעיר, אברהם בן מוסא, או רבי אברהם בן מוסא, כן? ביחד עם עוד 5 חכמים, רבי שמואל קארו, רבי יוסף ביבס, רבי שלמה הכהן, רבי שלום בן משה, אבן צור ויצחק אינריקס, כל אותם 5, ושלח מכתב לעיר מקנס. העיר מקנס נמצאת במרכז מרוקו. לעיר מקנס, שם ישבו בדין של 3 דיינים חשובים מאוד. רבי יעקב בן צור, בעל שו"ת משפט וצדקה ביעקב, רבי יהודה בן עטר הגדול, מה שנקרא אחד מגדולי החכמים בכל הדורות, והחכם השלישי, רבי שמואל הצרפתי. שלח להם בדין, אמר להם, אני שמעתי שאצלכם אוכלים אורז במרכז. למה שם בצפון, במרוקו הספרדית, אתם לא אוכלים אורז? נכון, אנחנו לא אוכלים אורז, אז איך אתם אוכלים אורז? איך יכול להיות? איך יכול להיות? התחיל משא ומתן בין הצדדים, האלה אוסרים והאלה מתירים. אמרו לאוסרים, יש איזה חכם אחד, ושמו, לכם את השם שלו, רבי הריבש, כן? רבי יעקב בן שעיה. האלה שם מטיטואן, שאלו אותו, תגיד, למה אוכלים אורז אצלכם שם בזה? לפני ששלחו מכתב לזה. הוא אמר, אני שאלתי את רבי יהודה בן עטר. רבי יהודה בן עטר אמר ככה, היו רוחצים אותו היטב את האורז, שעל כן לא יישאר בו, קורא צריך להסביר מה המציאות. האורז, איך מכינים אותו? האורז יש לו קליפה קשה. מה היו עושים? כותבים החכמים, היו לוקחים את האורז, שמים אותו ברחיים. טוחנים אותו פעם אחת, יורדת הקליפה הקשה, בחלקה. לאחר מכן, ככה, אמרו לי שכמה פעמים קונים אורז, היו צריכים לעמוד לתחינתו, וזה דרכו, מביאים תחילה לוח אחד, הנקרא עץ, כמידת אבן הרחיים התחתונה, ומסמרים אותו ביתדות על גבי הרחיים התחתונה. ואז מביאים האורז בקליפותיו, נותנים אותו לתוך הרחיים, מעט בחופניהם וטוחנים, ומחמת רכות עץ, הנזכר, נשברים גרעיני האורז. אין נשברים גרעיני האורז, אלא נקלפים והולכים. אחר סיום תחינה הראשונה, נותנים אותו עוד פעם שנית, עד שלא נשאר פה שום קליפה כלל. ואז הוא כותב בפעם השלישית, מביאים מורסן. מה זה מורסן? מה זה מורסן? זה הקליפה של החיטה, שהחיטה זה 5 מיני דגן. ונותנים הכל לתוך כיס הרחיים, ויורד ונטחן פעם שלישית. למה עושים כך? ועל ידי סיבוב הרחיים המורסן הולך ומשפשף פני גרעיני האורז כדי להחליק פניו ולהתלבן. היו רוצים שהאורז יהיה פניו חלקות ומלובן ויפה, לבן. ככה היו עושים, לוקחים את האורז, מעורבים אותו עם החיטה. ככה כותבים, ככה היה המציאות. אמרו חכמי טיטואן, אנחנו אוסרים במקומותינו את האורז, שם בצפון למעלה. אמרו חכמי המרכז, מה פתאום? זה לא 6 מיני דגן, התחילו לזה. הגיע אותו רבי יעקב בן שעיה, שאל את רבי יהודה בן עטר, אמר לו רבי יהודה בן עטר, מה אנחנו עושים? אנחנו רוחצים אותו היטב שלא יישאר בו מאומה, והמים אשר רוחצים בו יישפכו בכל מדרון. וככה הוא אמר להם רבי יהודה בן עטר, ולכן הוא אומר, כבר נשאלה שאלה מעיר מרקש, כן, מרקש זה בדרום למטה, והתירו אותו חכמי מרקש את האורז. ככה הוא כותב להם. אותם 6 חכמים שמעו את זה, לא קיבלו. אמרו, אנחנו עדיין אוסרים.
למה הם היו אוסרים את האורז? אמרו, אורז אסור בפסח, חמץ בפסח אסור במשהו, אפילו משהו של חמץ עם הצאת זה אסור. אומרים שטוחנים את האורז ביחד עם המורסן כדי להחליק פניו ולבנו יפה, אז בוודאי צריך לאסור. ככה שאלו, אמרו חכמי הצפון, אנחנו שואלים אתכם, נראה בעינינו שאסור לאכול בפסח, הסכימו איתנו כמה תלמידי חכמים, אבל אין על ידינו לאסור על הזולת, אתם רוצים לאסור את זה בכל מרוקו, שכולם יהיו כמוהם. אומרים, אי אפשר, אנחנו לא יכולים לאסור. אשר על כן אנו כותבים לכבוד תורתכם במקנס, בבית דין, אם יראה בעיניכם להתיר, הנה מה טוב ומה נעים, ובטעם מספיק. ואם לאו יכתוב ויחתום שאסור לאכול בפסח, ואולי תהיה לנו עזרה לעזור על הזולת, להסיר פוקה ולהרים מכשול, שלא יקשנו רבים חס ושלום באכילת חמץ בפסח. זה כל הסיפור של האורז בפסח. לפני 300 שנה זו התשובה, שם הכל התחיל. שם הכל התחיל. איך זה רבי יעקב בן צור קיבל את התשובה, והוא כתב להם את רבי יהודה בן עטר, מה הוא אמר? קיצור, משא ומתן ארוך מאוד, האם לאסור או לא לאסור את האורז. הוא כותב שאבא שלו, של רבי יעקב בן צור מהבית דין, הוא היה כותב שאבא שלו באמת היה אוסר את האורז, כן? החסיד מר אבא זכר צדיק וקדוש לברכה, כי תחינת האורז באופן זה נהג בו איסור. אבא של רבי יעקב בן צור, ולא לנשאג איסור גם בכלים של בעלי בתים הבלתי נזהרים ממנו, גם הכלים של הציבור שהיו אוכלים אורז לא היה אוכל אצלם בחג הפסח, ככה הוא כותב. מי הוא הליבו שם? ולכל ישראל לא הורה בו איסור, אלא שהרבה יחידי סגולה, ובפרט במקנס יחוני העולם אמן, בראותם שהיה אבא של רבי יעקב בן צור פורש מכליהם, לא אוכל אצלם, נמשכו אחריו ונוהגים כמנהגו. ואז העמידו בית דין והתחילו לדון, האם זה אסור, האם כל האורז נשאר נקי אחרי שמנקים אותו, נשאר, לא נשאר, האם בוודאי הם חולטים את האורז ברותחים, קיצור משא ומתן התחיל בבית דין. מסקנת התשובה הייתה, אני קופץ רק למסקנה, אומר רבי יעקב בן צור כך במסקנה, אשר על כן לקוצר דעתי נראה דוודאי אסור לאכלו בפסח, אבל לעניין מה שכתבו מעלת כבוד תורתכם מתיטואן שם לאוסרו על הזולת, הוא אומר ככה, חוששני מלהסכים על זה, מפני שחכמי הדור נוהגים בו יותר, יש הרבה שנוהגים בו יותר, ויש מהם שגם אם יראה בעיניו איסור קשה בעיניו לחדש דבר, כאילו על זה נאמר אלה המצוות, אין אבי רשאי לחדש דבר מהתורה, לא יקשיבו לי החכמים, הם לא יקשיבו, זה חידוש להגיד שאורז זה חמץ בפסח, לא יקשיבו לי. ואם נאסור לזולת, ואם נגיד נאסור לכולם, יישארו חכמי הדור נוהגים יותר, תעשה תורה כשתי תורות חס ושלום. החכמים שבמקנס מתירים, והציבור כולם אמרו לאסור, והחכמים בתיטואן אוסרים, והמרקשים מתירים. מה זה? זה כמה תורות, זה לא נראה טוב. לכן הוא אומר במסקנה, הטוב, טוב הוא לנהוג בו איסור כל בעל נפש, ולפרוש מלאכול תבשילי הנוהגים בו יותר, אבל להודיע הדבר לרבים דרך הודעה בעלמא, ולא, זה חשוב מאוד, ולא דרך גזרה, ככה הוא כותב, הודעה ולא דרך גזרה. ואז השומע ישמע והחודל יחדל, וכל הכובש יצרו ושם לפי מחסום להתרחק ממרחק קשת מתיאור האיסור, ומן הדומה לו ישכון בטח החותם רבי יעקב בן כמורנו הרב ראובן בן צור עליו השלום, חותם ככה לתשובה. רבותיי, זה האורז בפסח אצל המרוקאים, מפה הכל התחיל. עכשיו, איך דנים בזה בימינו? זה מה שחשוב. בימינו בוודאי המציאות שדיבר עליה לא שייכת, אף אחד לא טוחן אורז עם מורסן כדי להחליק אותו. יש שם שיטה אחרת, אתה פשוט לוקח את הרשימת מרכיבים, אתה רואה מה יש בפנים, כתוב אורז, לא כתוב חיטה, מישהו יש לו רגישות לחיטה, הוא ודאי יכול לאכול את זה, הרי אין בפנים חיטה, אין את התערובת שעליה דיברו. האם הם גזרו על האורז לאורך כל הדורות? לא. הם אמרו דרך הודעה בעלמא, אם יהיה למישהו אל תאכל, כי זה המציאות, אבל הם לא גזרו גזירה עולמית, שאנחנו יכולים לומר, אין בית דין רשאי, אלא אם כן יהיה גדול בחוכמה ובניין, כמו הבית דין הראשון. הוא אומר בפירוש, הוא אומר, חלק יתירו, חלק יאסרו, גם בחכמי הדורות, רואים, יש תשובה של רבי יהודה טולדנו, 200 שנים לאחר מכן, שהוא דן באורז כדבר פשוט שהוא מותר אצל חכמי מרוקו. זאת אומרת, יש כאלה שאסרו, יש כאלה שהתירו, בימינו כתב רבי יוסף משאש, עליו השלום, יש לו תשובה פשוט מים חיים, שבימינו בוודאי להתיר את האורז, מי שרוצה התרת נדרים, אפשר, אנחנו מסדרים התרת נדרים, אבל לא להגיד שהדבר אסור. מדוע הדבר לא אסור? כי בסופו של דבר, התערובת שעליה דיברו,
היא לא שייכת בימינו, זה מציאות שונה, על זה דיברו, את זה אסרו, אם יחזור אותו דבר כמו אז יש לנו את התשובה של רבי יעקב בן צור, אבל כל עוד זה לא חוזר, האורז הוא מותר לאכלו בפסח, ולא שום פיקפוק, כן? הדבר מותר. צריך לדעת שבעקבות מצבים דומים, היו עוד כל מיני קטניות, על אותו יסוד פחות או יותר, שנהגו לאסור. למשל, הספויים לא היו אוכלים סוכר, היו שמים תמר על הלשון, ואיתו שותים את הקפה בפסח. למה? הוא מספר שם על איזה מפעל אחד, שהכינו את הסוכר, ולקח שם אחד עם הלחם, אחד הפועלים, לפני הפסח, הכניס את הלחם כדי לטבול ולטעום, ופתאום בחג הפסח ראו קוביית סוכר עם לחם בתוכה. אומר רבי דוד עובדיה עליו השלום, מאותו רגע הפסקנו עם הסוכר. אבל בימינו, איפה זה? אתה פותח את הסוכר, יש לך שקית, לבנה, סוגה, אתה פותח בפנים מסתכל, אתה רואה משהו? אתה לא רואה כלום. פעם תערובות היה דבר נפוץ, היום במפעלים זה הרבה יותר מסודר. לכן, גם בימינו, כל הנושא של הקטניות למרוקאים הוא היתר גמור. הוא היתר גמור, לא צריך לחשוש לדבר. מי שרוצה, מי שיש לו מנהג במשפחה, יש כאלה יהודים יקרים, יש להם מה שקוראים היבה. מה זה היבה? הם כאילו, אתה אומר להם אורז בפסח, הם רועדים, הולכים צעד אחורה, כן? הם פוחדים, כאילו הם גדלו על זה מאוד, אבל צריך לדעת. הלכה זה הלכה. הלכה אנחנו אומרים, זה מותר. מי שיש לו עניין ככה, ורגש עמוק וזה לדבר, יכול, אבל לא יגיד שזה אסור. זה מותר, והוא רוצה לפרוש מן הדבר, זכותו לפרוש מן הדבר. אבל עיקר להלכה שרואים את התשובה של רבי יעקב בן צור, אין שום ספק שהמציאות שדיברו עליה, שגם הוא אמר, זה דרך הודעה, והחכמים יאכלו, ואני פורש, וכו' וכו'. אתה רואה את הסגנון, את המנגינה של התשובה, זה ברור שהוא לא רצה לגזור עליו עולמית, ובקל הרי גם רבי יהודה בן עטר, בבית דין שלו, חלק עליו, ואמר שצריך להיות מותר. זאת אומרת, לא היה פה מושב בית דין גמור, לא הייתה פה גזירה, היה פה הודעה לציבור, מי שרוצה יפרוש, מי שלא לא, ובעזרת השם בא לציון גואל. שאלות רבותיי, אני רואה שזה פיקנטי מאוד, כן? זה מנהג, נכון, זה מנהג. אני אספר לכם למשל, סבא וסבתא עליהם השלום, היו אוכלים אורז גם במרוקו, כן? ממקנס, גם במרוקו היו אוכלים את האורז, אבל יש משפחות שלא אוכלים. יש כאלה ויש כאלה, זאת אומרת, כבר שם זה לא מה שנקרא מנהג אצל כולם. יש כאלה נזהרים יותר, יש כאלה פחות, יש כאלה בוררים את האורז, שוטפים אותו כמו שהיו שוטפים שם, לראות שאין שום דבר. בימינו אנחנו רואים שמי שיצליח למצוא גרעין חיטה בתוך האורז, יש לפעמים תמונה משנה שעברה, אני זוכר, רצה בוואטסאפ של השקית אורז, איזה מישהו פעם מצא עם גרעין חיטה בפנים. אבל אז שאתה מוצא אחד כזה מתוך 1,000 שקיות, הרי יש שיטה שגם משהו שנאמר שלא מתבטל, זה עד 996, אבל יותר מזה זה כן בטל. כן, זה לא מוצאים דברים כאלה, לא מוצאים. זה לא המציאות שעליה דיברו חכמינו זיכרונם לברכה. לכן האשכנזים אין להתיר את הקטניות. לכן האשכנזים אמרו שקטניות אסור, כי זה דומה. זה דומה. אתה רואה אורז, אתה רואה חיטה, תאכל את האורז, תבוא להתיר את החיטה, כי זה אחד, זה נראה דומה, לכן התירו בשרביטים, ואסרו, כי בשרביטים זה כמו ירק, אבל קטניות ככה הם אסרו. זה היה דומה לפני 1,000 שנה, זה דומה גם בתשפ"א, זה דומה אותו דבר. אנחנו לא אמרנו את זה, אנחנו אמרנו תערובת. תערובת הייתה, אז שככה היו מכינים את האוכל, אין תערובת בימינו. לכן האורז הוא היתר גמור, יאכלו ענבים ויסברו. עוד שאלה? חומוס זה סיפור אחר. חומוס זה בגלל שהוא מזכיר את המילה חמץ, כן? חומוס וחמץ. והיה פה איזה מרוקאי אותנטי, היה אומר את זה כמו שצריך, זה היה נשמע יותר טוב. אבל רבי יוסף כותב גם על זה. זה מה שנקרא חומרה בקל. הרי הוא כותב מה לא נקרא בתורה, אומרים חמץ, כן? כתוב בכל הפרשיות החג מלאות במילה חמץ. לא נקרא בתורה כדי לא לומר חמץ בפסח. זה מה שנקרא, מי שיש לו ככה עניין והוא מרגיש וזה, יכול. אבל ההלכה זה מוסכם שזה מותר, כמו שאר הדברים, לא צריך להכביד על הציבור. מספיק אין לחם, אנשים רעבים, תנו להם לאכול. אני סיפרתי תמיד על החיי אדם, שהחיי אדם רצה לאסור לאשכנזים את התפוחי האדמה. נכון, תפוחי אדמה גילו באמריקה, לא היה בזמן הראשונים, לא היה תפוחי אדמה. הוא אמר, חיי אדמה, תפוחי אדמה זה גם קטנית, זה גם מטה יחלוף ובדגן, בוא נאסור את התפוחי אדמה, לכן הוא האשכנזים. אומר רבי יוסף משש בשו"ת, אומר, לכו תגידו לחיי האדם,
שחיי האדם תלויים בתפוחי אדמה ושלא יאסור אותם, כן? אם הוא ייקח לאשכנזים את התפוחי אדמה, באמת לא יישאר להם מה לאכול, כן? לא יישאר שום דבר. אז גם זה מותר לאחינו האשכנזים, וגם לספרדים, אנחנו מתירים את הדברים האלה, ובעזרת השם יאכלו ענבים וישבעו. רבי חנניה בן עקשיא אומר, רצה הקדוש ברוך הוא לזכות ישראל, לפיכך חיבה להם תורה ומצוות, שנאמר, אדוני חפץ למען צדקו יגדיל תורה ויאדיר. אמן. אמן.